כן, אלא אם כן זה כתב אישום שאני חושב חייב להיות מול טיבי, מול וליטה, מול המחבלים האלה. אבל אם היו מגישים כתב אישום, אתה מחבל, אתה מחבל, מה אתה רוצה, מה אתה קופץ, אתה מחבל. בכנסת הזאת יש רק חבר כנסת אחד שהורשע בתמיכה בארגון טרור והסתה לגזענות. האיש הזה עלה כאן לדוכן וכינה את חבר כנסת ווליד טהא ואותי סתום את הפה, סתום את הפה שלך. חבר הכנסת טיבי, אני בסדר, אבל תנקוט לשון מצוינת. חבר הכנסת בן גביר, תראו מה קרה, תראו מה קרה. אמר על מחבל ועל ווליד, לא הערת לו. אני אומר לו, תסתום את הפה, אתה מעיר לי. אבל חבר הכנסת, אתה מעיר לי. אז תן לי להמשיך. תן לי להמשיך, אני לא רוצה לדבר עליו, אני רוצה לפנות אליך. לא, חבר הכנסת טיבי, שנייה, אני אגיד לך. אמרתי לו, תפסיק עם הדיבור הזה, אתה לא מדייק כלל וכלל. לך תבדוק את הצילומים. כן. מה, אנחנו כמעט מחבלים? מה זה לא מדייק? לא מדייק ביחס למה שאני הגבתי. ביחס הגבתי מידע. אני אגיד משהו ואני מבקש. חבר הכנסת בן גביר, שמור על השקט בבקשה. תשמור על השקט. מצופה מיושב ראש הכנסת, שכאשר חבר כנסת פונה אל חברי כנסת ערבים, ואומר להם מחבלים, יושב ראש הכנסת צריך להתערב. לא להתחנן, לא להתחנחן, להתערב. עד כדי כך שאם הוא לא חוזר בו מהדברים, צריך להוריד אותו מהדוכן. אחת ולתמיד. לצערי הרב, מאז תחילת הקדנציה הזאת, אתה, מיקי לוי, יושב ראש הכנסת, מרשה פעם אחר פעם אחר פעם לפרחח הזה, לטרוריסט המורשע הזה, להשתלח בחברי הכנסת ערבים כפי שעשה עכשיו נגד ווליד טהא ונגדי. אני גאה שאני אדם הומני. כך כאן כל חברי הכנסת ערבים מהמשותפת ומרע"מ. אתה הורשעת בתמיכה בארגון טרור. לעתים אתה שולף אקדח ומאיים על אנשים. צריך לבדוק אותך כל פעם שאתה נכנס כאן במליאה, שמא יש לך אקדח שאתה תאיים על חברי כנסת ערבים. אתה לא הבעיה. הבעיה, האיש הזה שהיה פה והסיף אותך לכנסת כדי שתשתלח בחברי כנסת ערבים. כל פרלמנט בעולם היה צריך להתבייש שטיפוס נאלח כמוך שמתאר אנשים על רקע גזעני שהם טרוריסטים. אתה חבר בארגון טרור, גם הורשעת. אתה הורשעת בהסתה לגזענות כי אתה גזען. ושם שאלנו עליך, תחזור, אל תתקרב לפה. תחזור בבקשה. תבדוק אם יש לו נשק. מעולם לא נקטת בפעולה נגד חבר כנסת יהודי שמתאר חברי כנסת ערבים כן מחבלים, לא נגד בן גביר ולא נגד חברי כנסת אחרים. די כבר, תעשה מעשה. אל תיתן לאנשים האלה להשתולל רק בגלל שחברי כנסת הם ערבים. אין חבר כנסת ערבי שלא זכה לתיאור מחבל מהטיפוס הזה. אף לא חבר כנסת ערבי אחד. לא בקדנציה שלך, אל תרשה במשמרת שלך שימשיכו להשתולל. אני, כשאני סגן יושב ראש, אף חבר כנסת לא יגיד על חבר כנסת שהוא מחבל. אם הוא לא מתנצל וחוזר בו, הוא מורד מן האולם, או מוצא מהאולם, או מורד מהדוכן. כך גם אתה צריך לעשות, כך צריכים לעשות כל סגני היושב ראש. ותמיד תזכור, האיש הזה מסוכן לשלומם של חברי הכנסת, לא רק של מאבטחים. תודה.